וככה, ועוד אוסיף, כי לפעמים כדאי להמציא חיסרון שלא קם באמת המוצר שלך. מה בעצם הוא מבין? שהוא לומד פה טכניקה. אבל אם הוא קורא, כדאי אפילו, הוא בעצם לומד, הוא בעצם חווה שהוא לומד פה משהו שאולי חושב עליו לבד. אז כאילו זה... רגע, הם, אתה. הם נקומציה. נכון. יפה. מקום שזה פשוט. עוד פעם, אם עכשיו היה כתוב במשפט ועוד אוסיף, כי לפעמים כדאי להמציא חיסרון שלא קנו את המוצר שלך, לא, וואלה, וואלה, הביא לי רעיון מעניין. לא, כי לפעמים כדאי, אפילו, וואלה, זה אפילו, כאילו יש פה איזה חידוש, איזה משהו משמעותי שכן, שלא הייתי חושב עליו לבד. הלאה, בוא נמשיך, כי לפעמים כדאי אפילו להמציא חיסרון שאינו קיים באמת במוצר שלך. מה זאת אומרת שאינו קיים באמת במוצר שלך? מה זה באמת? מה פירוש המילה באמת? להמציא. אבל היה יכול להיות כתוב לפעמים, כדאי אפילו להמציא חיסרון שאינו קיים במוצר שלך. מה זה שאינו קיים באמת? באמת, זה עוד הפעם, זה להדגיש כאילו שזה לא באמת. כי אתה אומר להמציא חיסרון. אתה אומר באמת, אתה כאילו נותן לו... אז קודם זה כל... זה לא אמיתי, זה לא הכוונה הראשונה. אתה כאילו מחזק את זה. קודם כל, מה שהוא אומר זה נכון. כי אם אתה אומר למישהו, תקשיב, לא רק שזה לא קיים, זה לא קיים באמת, וכאילו במילים אחרות אמרת לו תשקר. לפעמים אפילו כדאי לך לשקר, ולשקר להגיד שיש במוצר שלך חיסרון, בשביל ליצור, על ידי שתשקר ותגיד שיש חיסרון, וכמו נגיד בחורה, נגיד שהיא... יש לה איזה חיסרון גדול, אז משקרים שאומרים לה שיש לה חיסרון אחר, כדי שלא תחשוב על החיסרון יותר גדול. כן, נגיד לא שהיא גוססת, אז אומרים לך, אתה יודע, יש לה הרבה התקררויות. לא כזה שהיא גוססת. משהו כזה, כאילו. המציאים, כאילו דוחפים לך איזה חיסרון, שלא תחשוב על החיסרון היותר גרוע. כן, ועושים את זה עם כל מיני ילדים כאלה, שקצת לא בסדר. לא, אבל יש פה עוד דבר, יש פה עוד דבר. אם היה כתוב, לפעמים כדאי אפילו להמציא חיסרון, שאינו קיים במוצר שלך, אז יכול להיות שהמוכר היה אומר, מוצר שאני לא מדווח עליו, לא, שהוא לא קיים בכלל, שאינו קיים באמת, זאת אומרת, דבר... המילה אינו קיים יכולה להתפרש לשתי משמעויות. כשאתה אומר על משהו הוא לא קיים, אתה יכול את המילים הוא לא קיים לפרש לשתי משמעויות. אתה יכול להגיד הוא לא קיים במובן של אני לא מתייחס אליו, או הוא לא קיים במובן של הוא, לא, הוא באמת לא קיים. יפה, זה כמו נגיד שמישהו אומרים לו היום הוא לא היה במפגש, או היום באמת לא היית במפגש. כי יכול להיות שמישהו נגיד לא השתתף, וואלה היום הוא לא היה במפגש. הוא היה, רק הוא לא הרגישו שהוא היה. יש לו, לא, היום הוא לא היה במפגש. הוא, לא, הוא באמת לא היה. עכשיו שימו לב. אם נגיד אומרים, לפעמים כדאי אפילו להמציא חיסרון שאינו קיים במוצר שלך, אז אתה יכול לחשוב, אוקיי, אינו קיים במוצר שלי, במובן שלא, אוקיי, בוא נחפש איזה משהו שכאילו שלא היו רואים אותו, ונגיד אותו. לא, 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 אפילו מוצר שבאמת לא קיים במוצר שלך, גם אותו כדאי לך לשקר ולהגיד את החיסרון. הבנת את הכוונה? אתה הבנת? מה הבנת? איזה שתי משמעויות יכולות להיות לביטוי על דבר שאתה אומר על משהו שהוא לא קיים, איזה שתי פירושים המוח יכול לפרש כשאומרים לו זה לא קיים בחנות? מה זה לא קיים בחנות? אתה יכול להגיד זה בכלל לא קיים, אתה יכול להגיד זה לא קיים במדפים, זה לא קיים עכשיו במלאי, אין מזה הרבה. זה לא מוחלט, זה לא מוחלט עדיין לגמרי. בדיוק, אם אתה אומר זה לא קיים, אתה יכול להגיד אוקיי, לא קיים, אבל קצת קיים. אם לך באמת לא קיים, באופן מוחלט לא קיים. זה החידוש. זאת אומרת, זה בא לחדד לך, לא, אם היה כתוב, לפעמים כדאי לך להמציא חיסרון שאינו קיים במוצר שלך, מה היית אומר אגב? לדוגמה, אחד החסרונות של המוצר שלי זה שמייצרים אותו בסין וזה לא תוצרת, וזה לא תוצרת הארץ. אוקיי, בוא נגיד גם את החיסרון הזה. לא, אבל זה חיסרון שהוא באמת כן קיים במוצר שלך, אתה פשוט רק לא מתייחס אליו היום יום. לא, לא, אתה תביא לי חיסרון שבאמת לא קם מוצר שלך, לדוגמה, שמצרים אותו בארץ ותגיד לו, אתה יודע, זה גם תוצר לצין. זה הכוונה להמציא חיסרון שהוא באמת לא קיים. מה אתה הבנת? שיש שני מוגנים כשאתה אומר שמשהו שהוא לא קיים. יפה. כשאתה אומר משהו שהוא לא קיים, אז במובן אחד אתה יכול להבין אותו שהוא לא קיים כרגע. במובן אחר אתה יכול להבין שהוא לא קיים בכלל. כדי להדגיש את זה שהוא לא קיים בכלל, אתה מוסיף פה באמת. יפה, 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 יפה.
שהסיפור של החיסרון השקרי הזה, שהסיפור של החיסרון השקרי הזה, למה לא כתוב שהחיסרון השקרי הזה? יפה, כי זה לא באמת חיסרון שקרי, זה סיפור של חיסרון שקרי, יפה. ייצור הסוואה מאוד חזקה לחיסרון האמיתי שאותו אתה רוצה להסתיר. ייצור הסוואה מאוד חזקה, פה זה ריבוי, לחיסרון האמיתי שאותו אתה רוצה להסיר. דרך אגב, איפה המוח של הבן אדם עושה עליו את המניפולציה הזאת הספציפית? שימו לב, איפה המוח של כל בן אדם ובן אדם, איפה המוח שלך עושה עליך את המניפולציה הזאת, שבעצם יש לו איזה חיסרון אחד, ובשביל לא לחשוף את החיסרון הזה, הוא ממציא חיסרונות אחרים שלא קיימים, רק כדי שלא תחשוף את החיסרון המקורי. הוא שוקר על עצמו. אתה הבנת מה אני שאלתי? אתה הבנת מה אני שאלתי? מה התשובה לשאלה? אתה לא היית פה במפגש קודם? יש לך חיסרון אמיתי? החיסרון האמיתי הוא שאתה קיים. מה יעשה השכל שלך כדי להסתיר ממך את החיסרון הזה? אם תשיג את זה, אז יהיה לך... תקשיב, חסר חזה, חסר חזה, חסר חזה, אבל זה בכלל לא חסר לך. ואת כל החסרונות האלו ממציא, רק כדי שלא תחשוף את החיסרון האמיתי. אתה חשבת, אמרת, מה, אני עושה כאלה מניפולציות? מה, אני אמציא שקר לבן אדם, לשקר, להגיד לו שיש חיסרון במוצר, כדי למכור לו, להסתיר חיסרון אחר? ולא קלטת שהמוח שלך עושה לך את 24 שעות המניפולציה הזאת. יש למוח חיסרון הראשון. שהוא שאתה קיים, אתה קיים, יש לך חיסרון, אקסיומה. ואז מה אתה עושה? מה? למה אתה אומר המוח שלך ולא אומר אתה? אם אני רוצה שהוא יזדהה עם זה או לא, כי אני בא להגיד לו כאילו זה מישהו זר שמנסה לדפוק אותו. אני לא אתה, יותר אכזרי, המוח שלך יותר עדין. בכל מקרה זה ככה. המוח של הבן אדם עושה עליו את המניפולציה הזאת כל יום. מה המוח שלך עושה? הוא בעצם, יש את החיסרון האמיתי שהוא, אתה קיים, מה לעשות, אתה קיים פשוט, ואז תמיד לך חיסרון. ואז המוח אומר, אוקיי, איך אני אסתיר מהבן אדם את החיסרון האמיתי של זה שמעצם זה שהוא קם תמיד יהיה לו רצון? תשובה, בוא נשלח אותו לחיסרונות שלא קיימים. בוא נמציא לו בעיות שלא קיימות, ואז הוא ירוץ אחריהם לחפש אותם, ואני תראה, אם יש כל כך הרבה זה, לא יכול להיות שהוא רימה אותי. אבל באמת, נכון, אבל באמת, אם אתה ערני, אתה אומר, רגע, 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 עזוב, החסרונות האלה לא קיימים, יש חיסרון אחר שקיים, אותו אני רוצה לפתור. ואז אתה מגיע לשימור. אבל זה לא נכון, עד שתגלה את החיסרון הראשון. דיינו, לפעמים כדאי לשקר ולהמציא חיסרון שקרי במוצר שלך, כדי להעביר דרך זה מסר סמול לתת המודע של הלקוח, שיסתיר ממנו את החיסרון שאתה רוצה להסתיר. בוא תמצאו לי פה איזו מילה מיותרת בטקסט ואני אנסה להבין מה המשמעות שלה. כי חלק מהדברים, מי שזוכר אמרתי לכם, בסוף הדברים חוזרים על עצמם, אבל בוא שמישהו פה ייתן לי דוגמה למילה שנראית מיותרת. דהיינו, לפעמים כדאי לשקר. שימו לב לעוד משהו מעניין. שימו לב לעוד משהו מעניין, תראו. בהתחלה כתוב, לפעמים כדאי להמציא חיסרון, שאינו קיים. לא באמת. אבל שימו לב למשהו מאוד מעניין, תראו. שימו לב למבנה של הטקסט. שימו לב למבנה של הטקסט, איך המילה שקר מופיעה פה. בהתחלה לא כתוב, לפעמים כדאי אפילו לשקר ולומר חיסרון שאינו קיים. כתוב להמציא חיסרון. שימו לב למשהו מעניין. איך אתה אומר לבן אדם לשקר? בהתחלה אתה לא אומר לו תשקר. אתה אומר לו, בוא תמציא איזה חיסרון. ואז... יש סיפור של חיסרון שקרי, אתה לא שיקרת, אתה המצאת חיסרון, ונהיה סיפור של חיסרון שקרי. אחר כך המילה שקר הפכה למילה הסוואה, וזה כבר סוג של שקר, ואז אחר כך אתה אומר לו לפעמים כדאי לשקר. אתה כאילו אומר את זה באופן מפורש, זה לא באופן שלא ברור. תראו, אם בפסקה הראשונה היה כתוב לפעמים כדאי לשקר ולהמציא חיסרון במוצר השקרי שלך. זאת אומרת, חזק. בדיוק, אבל תשימו לב למשהו מעניין. המשפט דהיינו, איפה שכתוב דהיינו, לכאורה זה חזרה על המשפט הקודם. מה ההבדל בין לפעמים כדאי להמציא חיסרון שאינו קיים באמת, לבין לפעמים כדאי לשקר להמציא חיסרון שקרי, כדי להעביר מסר סמוי שיסתיר אותך? מה ההבדל בין שני המשפטים? לכאורה זה אותו משפט שחוזר לעצמו פעם, רק במילים אחרות. שם החלשת, ופה חיזקת.
רגע, תסביר את השאלה אתה. מה השאלה? מה ההבדל בין כאילו החזרה? לכאורה, זה אותו משפט, מה התחדד פה? כן, אבל שמה, מה שנקרא, נתת לו את זה בכפית קטנה. עכשיו שהוא נכנס לתוך זה, נתת לו מנה יותר גדולה. תסביר את זה במילים של המאמר. במילים של המאמר אמרת לו שבהתחלה... בהתחלה לא קראנו לילד בשמו. כן, קראת לזה הסוואה, אין לו איפה זה. להמציא. אתה לא משקר, אתה רק ממציא איזה משהו. כן. אתה ניקוף מטרות. ואז זה כמו שאתה רוצה להתקרב למישהו. בסדר, בסדר, אבל תקשיב עוד פעם. אתה לא אומר לבן אדם, לך תרצח. אתה אומר לו, תגן על עצמך. אז אתה אומר לו, אתה אומר לשקר, אתה אומר להמציא חיסרון שקרי. נכון, תמציא איזה חיסרון שקרי, תספר סיפור, קוראים לזה סיפור, להמציא סיפור. בקיצור, להיות נוכל עם סגנון, אתה אומר. נוכל עם סגנון. לא, אתה צריך שיהיה לך סגנון של נוכל. אוקיי, אבל שימו לב עניין, בפעם הראשונה קראנו לזה להמציא, בפעם השנייה אמרנו כדאי לשקר. כדאי לשקר ולהמציא חיסרון שקרי במוצר, כדי להעביר דרך זה מסר סמוי. שימו לב לעוד מניפולציה מעניינת בטקסט, שימו לב, בהתחלה כתוב, זה ייצור הסוואה. כאילו, לא כתוב, אתה תעביר לו מסר סמוי שיסתיר ממנו. כאילו שהבן אדם לא ירגיש לו בנוח, אז אומרים לו, תקשיב, אתה תמציא איזה סיפור. ספר לו סיפור חיסרון שקרי, וזה, הסיפור של החיסרון, הוא ייצור את ההסוואה. עכשיו אתה אומר לו, לא, תקשיב, כדאי לך לשקר ולהמציא בשביל להעביר מסר סמול לתת המודע שלו שיסתיר ממנו את החיסרון. לא, אני חושב שכולם רוצים לקור לי משהו, כדי שאני אקנה משהו. השאלה מה אתה רוצה למכור על עצמך? הלאה, בואו נראה את הפסקה הבאה. בואו נראה. בואו נראה את הפסקה הבאה. מישהו רוצה להוסיף עוד משהו לקודם? מה יש בקודם עוד איזה מניפולציה? בואו נוסיף עוד דבר, למרות שכבר דיברנו על זה פעם. מה דוגמה כתוב? שאתה רוצה להסתיר. מה זה שאתה רוצה להסתיר? זה בעצם דוחף לך למוח. תקשיב, יש דברים שאתה רוצה להסתיר. או נגיד, כדאי לשקר. נגיד לדוגמא, אתה כאילו תרגיש אם זה בנוח, נגיד. כדי, אוקיי, שימו לב לעוד, שימו לב לעוד משהו מעניין. בוא נחזור שנייה לפסקה הקודמת. שימו לב למשהו מעניין. לפעמים כדאי לשקר ולהמציא חיסרון שקרי מוצר שלך כדי להעביר דרך זה מסר סמוי, נכון? מה אמרנו? מה פירוש המילה כדי? מה זה כדי? מה אמרנו? מה פירוש המילה כדי? מטרה. עכשיו שימו לב למשהו מעניין. לכאורה, היה אפשר להיות כתוב, לפעמים כדאי לשקר ולהמציא חיסרון במוצר שלך ולהעביר דרך זה. למה כתוב כדי להעביר ולא ולהעביר? אם אתה תחזור לפסקה הקודמת, תראה משהו מאוד יפה, תראה. אם אתה תחזור לפסקה הקודמת, כתוב ככה, אתה תמציא חיסרון שאינו קיים, והסיפור של החיסרון הזה ייצור הסוואה מאוד חזקה לחיסרון שאתה רוצה להסתיר. כאילו הוא מספר לך את זה כסיפור ומה יקרה, ומה יקרה כאשר תמציא חיסרון, אז אחי, הסיפור הזה ייצור הסוואה ככה וככה. לא כתוב כדי ליצור הסוואה. כתוב, והחיסרון ייצור הסוואה. נכון, במשפט הקודם כתוב, רגע, שנייה, במשפט הקודם כתוב, והחיסרון ייצור הסוואה. פה כתוב לך, תשקר כדי ליצור הסוואה. למה פה כתוב וייצור הסוואה, פה כתוב כדי ליצור הסוואה? אתה הבנת את השאלה? אני אסביר את השאלה. תסתכל על שני המשפטים, תראה. המשפט הראשון אומר ככה, לפעמים כדאי להמציא חיסרון שאינו קיים, ואז הסיפור של החיסרון הזה ייצור הסוואה. כאילו אני אומר לך, תקשיב, תעשה ככה וככה ויקרה ככה וככה. במשפט השני אנחנו אומרים, תעשה ככה וככה כדי שיקרה גם לך. מה ההבדל? למה פה כתוב כדי, פה כתוב ויקרה, פה כתוב כדי שיקרה? כדי זה כאילו אם תעשה את זה, זה יקרה. פה אומרים לך, אם תעשה את זה, זה יקרה. לא, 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 זה אותו דבר, לא אותו דבר. תראה, תקשיב רגע. כאילו זה ביחד, זה כאילו... תקשיב, רגע, אני אתן לך דוגמה. תשתה מים ולא תהיה צמא. תשתה מים כדי שלא תהיה צמא. כדי שלא תהיה צמא, מה ההבדל? אפילו. מה ההבדל? תשתה מים כדי שלא תהיה צמא. שניהם זה אותו דבר. כדי שלא תהיה... ולא תהיה צמא. תשתה מים ואז לא תהיה צמא. או תשתה מים כדי שלא תהיה צמא. זה לא בטוח שלא תהיה צמא. כדי, זה גורם לי כאילו לחשוב על האחורה. ולא תהיה צמא, זה ממשיך לי כאילו את הזרימה. נכון.
אבל למה במשפט הראשון כתוב תמציא חיסרון והסיפור, שהסיפור הזה ייצור הסוואה? לא כתוב כדי ליצור. למה במשפט השני כתוב כדי? כדי לרצות את זה. אחרת זה נשמע כמו ציווי, ככה אתה אומר, אני עוזר לך. כל הסבר שאתה תיתן לי למשפט השני, אז תסביר לי למה המשפט הראשון נאמר אחרת. מה נשתנה המשפט הראשון? זה יעשה את זה, זה יקרוב לזה. בראשון זה הסיפור, אז אתה יכול... לא, רגע. מה שאתה אומר, אתה תבין את השאלה. יש פה שני משפטים שנראים דומים. משפט אחד אומר ככה, תקשיב, תמציא חיסרון שהוא לא קיים, והסיפור של החיסרון ייצור הסבעה מאוד חזקה לחיסרון שאתה רוצה להסיר. המשפט השני אומר את אותו דבר במילים אחרות. קודם כל הוא אומר את השקר. דבר שני, הוא אומר לך, כדי להעביר דרך זה מסר סמוי. הוא לא אומר לך, ודרך זה תעביר מסר סמוי. הוא אומר, כדי להעביר מסר סמוי. למה? זה אותו רעיון, זה הבעת אותו רעיון. אם היה כל כך חשוב להגיד כדי, בשניהם תגיד כדי, אם כל כך חשוב להגיד ואז... במשפט השני, כאילו, אתה הופך אותו לשקרן, אז אתה מרקח את זה עם הכדי. זה רק בשביל ש... יפה, הוא נתן את התשובה הנכונה. הכל מתחיל מזה שאנשים משקרים ולא נעים להם לדעות שהם משקרים. אז מה עושים? אז בהתחלה אומרים לו, בוא תמציא איזה סיפור, ואז יקרה ככה וככה. זה בכלל לא קשור אליך, זה קורה מעצמו, זה לא בשביל ככה וככה. זה יקרה. אבל כשאתה אומר לבן אדם, תקשיב, תשקר, לא רוצה לשקר. תקשיב, אבל זה בשביל שיקרה ככה וככה. כדי זה בעצם סיבה. וסיבה זה בעצם כאילו תשובה לשאלה, שנשאל לי, אבל למה אני צריך לשקר כדי שיהיה ככה וככה? כי אם הייתי אומר לו, תשקר ויקרה, הוא אומר, אבל למה אני רוצה את זה בכלל? תשקר כדי שיקרה, הבנתי למה לשקר. המילה כדי, היא נותנת לשומע תחושה של סיבתיות. זאת אומרת שהוא בעצם חווה התנגדות, ואתה צריך להגיד לו מה הסיבה. אתה היית חושב על זה לבד? אפשר על זה? אפשר להערה על זה? כן. אפשר גם להגיד שאחד זה לשון הכתבה והשני זה לשון עצה? מה? כשאתה אומר לו כדי זה עצה כזה. כדי שזה עצה יותר. משתמע יותר עצה לומד. למה? לא, אבל שניהם, לא, אבל זה אותו דבר. תקשיב, הרי גם במשפט הזה היה כתוב וזה יעביר דרך, או במשפט האחד לפניו, אנחנו כדי ליצור הסוואה, זה אותו דבר. כן, אבל אחד זה קביעת עובדה, ואחד יותר הצעה, כאילו. אם אתה רוצה לצעמי, אז אני מציע לך. עוד פעם. תעשה ככה, ויקרה ככה, תקשיב, תשתה מים, תראה. יש מישהו שאתה אומר לו, תקשיב, תשתה מים ולא תהיה צמא. אבל אם הוא לא רוצה לשתות מים, אתה אומר, תשתה מים כדי שלא תהיה צמא. אם אתה יודע שהוא יתנגד, תדחוף את המילה כדי. כי אז אתה כאילו אמרת לו שיש לזה סיבה. אם אתה יודע שהוא פחות יתנגד, תגיד לו ואז. אני רגע רוצה לתת לכם פה עוד תחכום מסוים, עוד תחכום. לפעמים אם אתה לא אומר את המילה כדי, לפעמים המילה כדי היא דווקא מחלישה אותך. שימו לב מה אמרנו פה, שאם בן אדם לא רוצה לעשות משהו, תוסיף את המילה כדי, אז ידחוף אותו לעשות את זה, נכון? אבל אני רוצה שתיתנו לי דוגמה, איפה אם אתה תגיד את המילה, תעשה את זה כדי שככה וככה, דווקא יחליש אותו, עדיף שתגיד את זה וככה וככה. נו, מתי יש לך תשובה? אני מנסה להגיד משהו, תקשיבו, לפעמים בן אדם יש לו התנגדות, ואז אתה אומר לו, תעשה כדי ש... אבל לפעמים, אם אתה תגיד לו כדי ש, הוא לא יעשה. לא, לא, אל תגיד לו כדי, תגיד לו תעשה וזה יקרה. מה? תעשה את זה כדי שאני לא אתרגז אליך. אם יש לו סיבה, כן לעשות את זה. כאילו, זה כאילו איום. תעשה את זה. ואני לא אתרגז אליך, מה? כדי שאני לא אתרגז אליך. ואם ואני לא אתרגז אליך? כדי שיהיה לו... אז זה כאילו ביחד, זה כבר כאילו תשובה וזה... אני רגע רוצה שתשימו לב לעוד דבר. במשפט השני, באמת הסיבה שכתוב כדי, זה כי אם תהיה לך התנגדות, אבל למה שאני אשקר? בשביל אינטרס שלך תשקר, ואל תעמיד פנים שאתה כאילו זה. עכשיו, אבל שימו לב למשהו מעניין. במשפט הראשון, התוצאה הרעה היא בעצם מיוחסת לגוף שלישי. מה זאת אומרת מיוחסת לגוף שלישי? זה שבסוף הבן אדם ירמו אותו, זה לא אתה עשית, זה מישהו אחר עשה בכלל. עכשיו שימו לב למה, כי כתוב, כי מה כתוב? אתה תמציא סיפור,
והסיפור יגרום לו. לא אתה, הסיפור יגרום לו בכלל, לא קשור אליך. זה הסיפור גרם לו, זה לא אתה גרמת, זה הסיפור גרם. וכמו אתה תעשה גרם, גרם, וזה יגרום, לא ואתה תגרום, וזה יגרום. אבל שימו לב למשהו מעניין. אם אתה אומר למישהו, תעשה כדי ש... זה יוצר לו הזדהות רגשית עם המטרה, ואז יכול להיות שהוא לא ירצה את זה. אם אתה אומר למישהו, תעשה ככה וככה, כדי שככה וככה, הוא אומר, רגע, אני בטוח שאני רוצה את זה, את המטרה הזאת, לא רוצה, עזוב אותי. תקשיב, זה לא אתה עושה, אתה תעשה, וזה יגרום לזה. אתה הבנת? עכשיו, במשפט הראשון, המטרה הייתה להרחיק ממנו את החוויה שהוא משקר. אז מה אמרו לו? תקשיב, אתה תמציא משהו, והחיסרון השקרי הוא יגרום לזה לקרות. האם הייתה לך מטרה לשקר אותו? מה פתאום? האם אתה רצית לשקר אותו? מה פתאום? האם עשית את זה בשביל לשקר אותו? מה פתאום? אתה המצאת חיסרון שקרי, והחיסרון השקרי שהמצאת, הוא בכלל עשה משהו אחר שלא קשור אליך בשום צורה. המשפט השני אומרים לך, תקשיב, אתה צריך עכשיו ללכת לשקר. למה שאני אשקר? כדי משהו מסוים. מה שאני בעצם בא להגיד, שהמילה כדי, לא, בהיבט הראשון של המילה כדי, אמרנו שזה נותן לך תחושה של סיבתיות, זה כאילו תחושה של הצדקה, יש איזו סיבה, זה לא סתם, אבל המילה כדי יש לה עוד, עוד משמעות. המילה כדי, כשאתה אומר למישהו, תעשה משהו בשביל, אתה בעצם אומר לו, אתה יכול לבחור את זה אם לעשות את זה או לא, ובעצם אתה צריך להזדהות עם המטרה בשביל לעשות את זה. כשאתה אומר מישהו, תעשה משהו בשביל משהו, אתה בעצם יש לך חיסרון, יש, תקשיב, יש ככה. תסגור את הדלת ולא ייכנס קור. לא, נגיד, תסגור את החלון ולא ייכנס קור, או תסגור את החלון כדי שלא ייכנס קור. מה ההבדל? כי אם אתה אומר לו, תסגור את החלון ולא ייכנס קור, זה ציווי. אתה תסגור את החלון בכל מקרה, ואז לא ייכנס קור. אם אתה אומר מישהו, תסגור את החלון כדי שלא ייכנס, אתה בעצם במוח שלו, אתה מכניס אותו לעמדה של מחר רגע. יש פה איזו מטרה. האם אני מזדהה עם המטרה הזאת? האם אני רוצה את המטרה הזאת? בעצם אתה אומר שבשלב הראשון זה היה מוקדם מדי להגיד כדי ש... לא רק שזה היה מוקדם, כן, בדיוק. למה? כי כדי זה גדול מדי להגיד למישהו כדי להעביר מסר סמוי ולהסתיר ממנו את החיסרון, זה כאילו לא, אני לא רוצה לעשות כזה דבר. הלאה. מה אתה אומר? כאילו שאני רוצה באמת למכור לכם, אז עולים בי התחושות האלה שאני רוצה להגיד את האמת, אני לא רוצה להסתבך עם העניין וכל זה. ופה אתה כאילו מביא אותי לאט לאט להבין שזה הדבר הכי נכון. זה עכשיו הוא עושה מניפולציה הכי נכון, אמרתי שזה הכי נכון, אמרתי לפעמים זה נכון, לא אמרתי שזה הכי נכון. לא, אבל אתה מביא את זה שאני אוכל לרצות להזדהות עם זה. המטרה הזאת. אתה רוצה להיות נוחל, אתה באפשרות להיות נוחל. להיות נוחל גם, אתה לי דבר מביא. אתה אוהב אוכלים, מה שאוהב? אתה אוהב אוכלים? לא, הוא ביקש אישור סך הכל. הוא דיבר על אוכל, לא על נוכל. אוקיי, הלאה. קיבלת חתם סופר כמו שאומרים. הלאה, ועוד אוסיף. יש עוד סוגים שונים של חסרונות. מה ההבדל בין יש עוד סוגים של חסרונות לבין סוגים שונים של חסרונות? יש עוד כדאים כאלה הרבה. עברנו לזה. מה ההבדל בין יש עוד סוגים של חסרונות לבין סוגים שונים של חסרונות? מה, איפה אני? אמרנו לעמוד הבא אחר, בפסקה הראשונה אמרנו. עוד עושים, יש עוד סוגים שונים של חסרונות. יש עוד הרבה כדאים כאלה, בצורות אחרות. רגע, רק בואו נקרא את הפסקה עד הסוף, תראו משהו. יש עוד סוגים שונים של חסרונות. יש חסרונות שאתה יודע מראש, שהם לא באמת מפריעים לשומע, ולפעמים כדאי לספר אותם, אבל לפעמים כדאי לך לספר דווקא חסרונות שאתה יודע שכן קשה לשומע כדי לקבל אותם, כדי ליצור אצל השומע האמון שכאילו אין עוד חסרונות שקשה לו להכיל אותם מוצר שלך. מה כתוב? פה כתוב פה משהו כזה. לפעמים, תספר, יש שני סוגי חסרונות שאתה יכול לספר על המוצר כדי להסתיר את החיסרון שלך. ככה, אתה יודע מראש שיש משהו שלא הפריע לו, אז אתה אומר לו שיש עוד חסרונות שאתה יודע שהם לא מפריעים לו. איך אני יכול לזהות את זה שאני יודע מראש? נגיד אני רוצה למכור רכב, אני לא מכיר את הבן אדם. יש חסרונות, נגיד אתה רואה בחור אבק, אתה אומר לו, תקשיב, אבל אשתך לא תוכל להיכנס מאחורה לרחם. אוקיי. כי אין דלת אחורית, נגיד, לדוגמה. אני לא ניתן, אבל אני לא נשוי. נכון, עכשיו, בוא נניח שיש ארבע דלתות, סתם. אני מנסה להגיד, לפעמים גם כשאתה ממציא שקר, אבל אתה ממציא חיסרון, גם פה יש שתי רובריקות של חיסרון. תן את זה לראות שזה אמיתי, זה מה שאתה מתכוון. תן לשקר לראות כאמיתי בנושא הזה. לא, אני אחדד עוד פעם. בוא קודם כל נלך על הפשט, כי גם הפשט עצמו הוא די מתוחכם. תסתכלו. בלי להתעמק במילים, הפשט עצמו גם צריך להבין אותו.
עכשיו יש לך מוצר, מה אתה רוצה למכור? לא, איזה מוצר? איזה מוצר? אני רוצה למכור מחשבים. אתה רוצה למכור מחשבים. אוקיי, איזה חיסרון יש במוצר שלך? איזה חיסרון יש במוצר שלי? כן. נגיד שהמחשבים שלך הם, נגיד שהמחשבים שלך אין להם אחריות מספיק. נגיד שיש לך מחשבים בלי אחריות. יבוא עצמי בלי אחריות. אוקיי, עכשיו אתה רוצה להסתיר את החיסרון הזה. אז מה כתוב פה? כתוב פה לפעמים, אתה רוצה להסתיר חיסרון, תמציא חיסרון אחר. עכשיו, איזה חיסרון? עכשיו, נגיד, תמציא חיסרון. תמציא חיסרון במחשבים. אתה נגיד אומר לו, תקשיב, אתה יודע, אין מספיק מקום בארדיסק, נניח. נגיד שיש מקום, ואת אומר, אין מספיק מקום. עכשיו, שימו לב שפה כשאתה ממציא חיסרון, יכולות להיות שתי וריאציות, שתי אפשרויות של חיסרון. יכול להיות שאתה ממציא חיסרון שאתה יודע שהפריע לו, ויכול להיות שאתה ממציא חיסרון שאתה יודע שלא הפריע לו, שאתה חושב שלא הפריע לו. גם כשאתה ממציא חיסרון, עדיין אתה צריך לשים לב, כמו שתבטל את הרטט, עדיין אתה צריך לשים לב האם החיסרון הזה הוא מפריע לו או לא. עכשיו, מתי עדיף להמציא חיסרון שמפריע לו, מתי עדיף להמציא חיסרון שלא מפריע לו? אם שלא יפריע לו שאני רוצה למכור, כתוב, ואם אני רוצה שהוא לא יקנה, תחשוב על ההיגיון של זה. אני אמרתי. אם אני רוצה שיקנה, אני צריך להמציא חיסרון שלא יפריע לו. ואם אני רוצה שלא יקנה, אני צריך להמציא חיסרון שיפריע לו. יפה, זה הפירוש שלך. עכשיו, בהנחה שאתה רוצה שהוא יקנה, תסביר לי למה לפעמים כדי שאתה רוצה שהוא יקנה, אתה צריך להמציא חיסרון שיפריע לו, ולפעמים אתה צריך להמציא, אני אסביר לכם את השאלה עוד פעם. תלוי בחיסרון האמיתי. אני אסביר את השאלה עוד פעם. זה נכון משהו? לא. אסביר את השאלה עוד פעם. נניח שיש לך מוצר ויש במוצר הזה חיסרון, אחת השיטות להסתיר את החיסרון, זה על ידי שממציאים חיסרון אחר. נגיד שאוכל מקולקל, במקום להגיד במסעדה, אתה יודע, אוכל שלא מקולקל, אתה אומר, אתה יודע, חסר לנו היום תבלין מסוים. שהוא לא חסר בכלל, ומצאת החיסרון. עכשיו, כשאתה ממציא חיסרון כדי לחפר, להסתיר חיסרון אחר, החיסרון שאתה מספר ללקוח יכול להיות שזה חיסרון שמפריע לו, יכול להיות שזה חיסרון שלא מפריע לו. עכשיו, אני אומר לכם שלפעמים כדי למכור את המוצר, אתה צריך לספר לו חיסרון שמפריע לו, ואם אתה תספר לו חיסרון שלא מפריע לו, לא יקנה. לפעמים אתה צריך לספר לו חיסרון שלא מפריע לו, כי אם תספר לו חיסרון שמפריע לו, לא יקנה. הבנתם? מה אתה הבנת? הבנתי מה אתה מה אמרת? תן דוגמה. דוגמה. אתה רוצה למכור אותו, ואתה אומר... אבל הוא לא נראה כל כך טוב. לא יודע, אתה אומר מכוער. יפה. עכשיו, מה אני טוען? שיש חסרונות שאתה יודע מראש שהם מפריעים לו, ויש חסרונות שאתה יודע שלא מפריעים לו. מתי כדי למכור למישהו את המוצר, אתה צריך להגיד את החסרון שהם מפריע לו, ואתה צריך להגיד את החסרון שלא מפריע לו? מתי? איש התככים והמזימות. תספר לנו אתה. לא, מתי אתה משקר מישהו? אתה יכול להביא אותו לסיטואציה הזאת, כי אתה יודע שאתה... רגע, אתה הבנת את השאלה לפני כן, מה הייתה השאלה? מתי אני יכול למכור לבן אדם, אפילו שאני יודע שאני אספר לו את החיסרון שבדבר? לא, עוד פעם, יש מוצר. למוצר יש חיסרון. כן. רגע אחד, למוצר יש חיסרון, נקודה. אבל אתה רוצה שהוא לא ידע מה החיסרון, מה אתה אומר? אני אספר לו חיסרון אחר, ואז הוא לא ישים לב בחיסרון הזה. לא, זה לא הייתה שאלה. נגיד שהרכב עשה תאונה בחלק הקדמי, בשלדה. בוא נגיד לו שהרכב עבר פחחות צבע או משהו כזה, טוב, פחחות צבע זה לא בשלדה. כאילו הסתרת, סיפרת חיסרון אחד, והסתרת חיסרון אחר. בסדר? נגיד שהרכב גנוב. אתה רוצה למכור רכב גנוב, מה תגיד לו, רכב לא שלי, עוד מעט תקרוב את הרכב? אני אקשיב, אתה יודע, הרכב הזה הוא אחרי תאונה, ולכן הוא בזול. הוא בכלל אחרי תאונה, הוא בזול כי הוא גנוב, אוקיי? אבל אתה כאילו ממציא חיסרון בשביל להסתיר חיסרון אחר. עד כאן הבנו? יפה. עכשיו, כשאתה ממציא את החיסרון, איזה חיסרון תמציא? תמציא את החיסרון, קודם כל תדעו שלמציא חיסרון זה נקרא לשקר. לשקר זה לעבור על אחת מסרת הדיברות, וחוץ מזה זה גם כן עבירה פלילית וכו' וכו'. וכו' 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 וכו'. עכשיו השאלה היא, בהנחה שאתה בכל זאת משקר, האם תשקר בחיסרון שמפריע לו או בחיסרון שלא מפריע לו? ואני עכשיו, אז מה היגיון נגיד? בוא נשקר בחיסרון שלא מפריע לו. אני אומר, לא, לא, יש מקרים שתשקר בחיסרון שמפריע לו. זאת אומרת, במילים אחרות... מי ימצא פה את המקרה או את ההיגיון שיש? לבוא למישהו שיש לך חיסרון במוצר, ואתה הולך ומשקר, וממציא לו במיוחד חיסרון אחר, אבל מה אתה ממציא לו חיסרון כדי שלא מפריע לו? תמציא לו חיסרון שמפריע לו. תכף לנו דוגמה. בן אדם שצריך כסף,
והבנק לא נותן לו, ואין לו מאיפה לקחת. אז הוא בא למלווה בריבית. הוא אומר לו, כן, אני גובה ריבית גבוהה יותר. הוא אומר לו את האמת. זה היה חיסרון במלווה בריבית בשוק האפור השחור. אז הוא לא מספר לו את החיסרונות האחרים. לא, הוא אומר לו, החיסרון אצלי שאתה מקבל ריבית גבוהה יותר. מה הייתה השאלה לפני כן? מה הייתה השאלה? אבל הוא צריך את זה, אז הוא לוקח. מה הייתה השאלה בכלל? אתה שמעת את השאלה? השאלה היא... אתה הבנת את השאלה? כן. מה הייתה השאלה? איך אני מספר לו חיסרון שיפריע? לא השאלה. איך אני מספר לו חיסרון? לא, לא, זה לא השאלה. אם יש לך מוצר, ולמוצר יש חיסרון, ואתה אומר, אני לא רוצה שהוא ידע את החיסרון הזה. אחת הדרכים להסתיר את החיסרון היא על ידי זה שהם ממציאים חיסרון, אז נותנים לו להתמקד בחיסרון השני, ואז הוא לא רואה שיש את החיסרון הראשון. כן, זה עכשיו, השאלה היא, נגיד, תן לי דוגמה לדבר הזה. לדוגמה, נגיד שאתה רוצה למכור את עצמך לבחורה, נגיד, יש בך חיסרון שאתה נגיד, אני אומר לה, אחד החיסרונות שלי שאני פשוט מאוד נאמן. סתם דוגמה, משהו כזה, אני מאוד אמין. כאילו שלפעמים זה פוגע בי. מזרוב שאני נותן אמינות. רגע, זו לא התשובה שככל שאתה רוצה את האמינות להגדיר, אז אתה משתמש בזה יותר? החיסרון האמיתי כאילו. שמפריע לו? נכון. נכון, לא אמרה הוא בכלל. התשובה פה מחכה, והוא כבר עלה את זה. עוד פעם, תקשיבו. אבל זה, האמינות זה בהנחה שהוא יודע מה נכון ומה לא נכון. יש, אתה יכול... מההתחלה. יש לך מוצר עם חיסרון. לא, אבל זה לא מדויק. גם התשובה שלך היא לא מדויקת בדיוק. היא לא מדויקת, צריך לחדד אותה. אתה עכשיו רוצה למכור למישהו מוצר, ולכן התשובה לא התקבלה כדי שעדיין המשיכו להביא לתשובות. נגיד שיש לך מוצר עם חיסרון, ואתה לא רוצה שיראו את החיסרון, ואתה לשם זה ממציא חיסרון אחר. אתה אומר, אני לא רוצה שהוא ישים לב לדפקט פה, אני אגיד לו שיש דפקט שם. אז הוא יבוא ו... עכשיו, אני אומר כזה דבר, אם אתה כבר משקר ומציא חיסרון, עכשיו, מה עדיף, להמציא חיסרון שמפריע לו או חיסרון שלא מפריע לו? מה ההיגיון אומר? שלא מפריע. יפה, כלומר, אם אתה כבר משקר, אין בעיה, תשקר, תפה. אז מתי ההיגיון אומר, לא, לא, תמציא לו חיסרון שמפריע לו, ועוד תתנצל ותיתן לו הנחה על זה. לא חיסרון שלא מפריע לו, תמציא חיסרון שמפריע לו. מתי ההיגיון אומר, תמציא חיסרון שמפריע לו? אני מבין שכל אחד מהאנשים פה אף פעם לא שיקר בחייו, והוא לא מבין איך עובד המוח. לא, בשקר הזה... אם אנחנו נבדוק, אנחנו תכף נראה שכל אחד משקר את עצמו בשקרים שלא מפריעים לו כדי ליצור. זה נקרא שקר אחר מעבר ליופי. גם. הלאה. מה ההיגיון אומר? למה אתה לפעמים צריך להמציא שקר? שעל חיסרון, שאתה יודע שמפריע לו, ושיכול להיות שידפוק את העסקה, ורק אתה תסגור את העסקה. כי אם אתה תמציא חיסרון שלא מפריע לו, הוא לא יקנה. כי יש חיסרון אחר יותר, הרבה יותר... כי אולי הם לא רוצים לכל חיסרונות. יש חיסרון אחר יותר משמעותי, אבל אתה רוצה שהוא יעצור בחיסרון הזה. מה זאת אומרת? יש חיסרון הרבה יותר משמעותי מהחיסרון הזה. אתה רוצה שהוא... למה לך לסת... אתה רוצה שהוא יסגור, שהוא כן יקנה את המוצר. כן, שיהיה... כן, אבל אתה מפחד שאם אתה מספר לו את החיסרון הזה... לא, רגע, רגע, רגע. אז בכלל אין סיכוי שיסגור את העסקה. ואז הוא יעלה לחיסרון הגדול לפה. רגע אחד, רגע אחד, רגע אחד. תקשיבו, רגע אחד. ככה, יש לו מוצר חיסרון. עד כאן הבנו? הבנו. עכשיו, אתה לא רוצה שהוא ידע על החיסרון של המוצר. אתה אומר, אני אמציא חיסרון אחר, אני אמציא איזה בעיה אחרת במוצר, ואני אספר לו על זה, ואז אני אוכל להסתיר את החיסרון הקודם. עד כאן גם הבנו? כן. מתי יש היגיון לומר שאל תמציא לו סתם חיסרון שלא מפריע לו, תמציא לו חיסרון שמפריע לו? אני אגיד לך, תן לי דוגמה, אולי אם אני אצליח להסביר את זה תוך כדי דוגמה. כן, תן דוגמה. אוקיי, נגיד בן אדם יש לו סטוק של במבה עכשיו, בסדר? הבמבה קצר תוקף, אל תצחק. פג תוקף. נשאר לו עוד שבועיים לפג תוקף, אז הוא אומר לו, תשמע, במבה יש לה פג תוקף, זה נותן לו חיסרון גדול פה, אבל קח אותה ב-20 אגורות, למשל לחתיכה. לא, זה יתרון. אנחנו מנסים לומר, בהנחה שאתה לא רוצה שהוא ידע שזה פג תוקף, אז אתה אומר לו, תראה, הבמבה, האריזות, נגיד שהבמבה כבר פג תוקף, אז אתה אומר, תראה, אם אני אגיד לו שזה פג תוקף, הוא לא יקנה, מה עושה פג תוקף? אז בוא נגיד לו שהבמבה לא ארוזה מספיק טוב, שזה נמצא בסקיות ולא בארגזים. נגיד.
ועוד אפילו נלך ונוציא את זה מהארגזים לסקיות ונעשה את הסיפור. אז זה נקרא להמציא חיסרון. או נגיד, תגיד לו, אתה יודע, אבל הבמבה הזאת היא, נגיד, היא בטעם כזה ולא בטעם כזה. עכשיו, זה נגיד חיסרון שלא מפריע לו, לא? תמציא חיסרון שמפריע לו. מה זאת אומרת חיסרון שלו? אז אני צריך להודף לגבי זה דבר. תסביר לי את ההיגיון. מה, הבן אדם מזוכיסט כאילו? מה, אני לא מבין מה, אני מזוכיסט? אתה תלמד שבכל דבר יש יתרון, ואתה תמצא לי מה טוב בלדפוק את עצמך כדי לא לדפוק את עצמך עוד יותר. הלאה, אתה. כשהלקוח חושד, שהוא חושד שמשהו כבר לא בסדר, ואז אתה צריך שהוא יגיד, ידעתי, צדקתי, באמת משהו היה לא בסדר. ואוקיי, עכשיו אני מבין, זה באמת לא בסדר, אבל בכל זאת. כלומר, זה לא החיסרון הגדול באמת, אבל מספיק גדול כדי שהוא כבר חשד במשהו. אולי חושד, לא היית צריך. נכון, עכשיו תקשיבו טוב מה הוא אמר, הוא אמר כזה דבר. אני אחדד את זה. הבן אדם בסופו של דבר יקנה או לא יקנה את המוצר לפי רמת היתרון והחיסרון שהוא רואה במוצר. אם הוא יחשוב שבמוצר יש יותר יתרונות מחסרונות, הוא יקנה אותו. ולא משנה כמה חסרונות יש, אם הוא חושב שיש יותר יתרונות, הוא יקנה. עוד עסוק, אם יש בן אדם שחושד שבמוצר שלך יש חיסרון, והוא חושד שאתה מסתיר ממנו את החיסרון. עכשיו, אתה אומר, החיסרון הזה, אין מצב שאני אומר לו את החיסרון הזה. אם אני אומר לו את החיסרון הזה, הוא לא קונה את המוצר בטוח. מה עושים כדי שהוא לא יעלה לחיסרון המקורי? אז אומרים, אוקיי, בוא נמציא לו איזה חיסרון, אלא מה? שהוא חושד שאתה הולך לדפוק אותו פה בעסקה. עכשיו, אז אם אתה תגיד לו, טוב, בוא תמציא לו איזה חיסרון שלא מפריע לו. הוא אומר, עזוב, עזוב, זה נראה לי שהוא רק ניסה לעבוד עליי, שהוא ממציא לי חיסרון שיודע שזה לא יפריע לי. לא, לא, אני חושב שבמוצר הזה יש חיסרון שמפריע לי. אז אומרים, אוקיי, אם המחויב שלו, זה שיש, הוא חושב שיש במוצר הזה חיסרון שמפריע לו, אז אם אתה לא תמציא חיסרון שמפריע לו, אתה תהיה חייב בסוף לחשוב, הוא בסוף יחפש עד שהוא ימצא את החיסרון המקורי. אחרי מה שאתה עושה, תמציא חיסרון אחר שמפריע לו, כדי לספק את הרצון שלו למצוא חיסרון שמפריע לו, אז הוא אומר, אוקיי, נכון, נכון, צדקתי, יש פה באמת חיסרון שמפריע לי, אבל בסדר, אין בעיה, אני יכול לסגור את העסקה בהנחה. כי אם אתה רק תנסה לעשות עליו קומבינה ולהמציא איזה חיסרון כזה בשביל להסיר את החיסרון השני, נגיד, עזוב, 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 אני אחפש עד שנראה מה באמת מציק לי במוצר הזה. זה לא שכנע אותי. אה? לא שכנע אותי. זה לא משכנע. כאילו, זה באיזשהו מקום... מה הבנת לפני שכנעתי? תסביר לו אתה, תסביר לו אתה בשפה שלכם. קודם מה אתה הבנת? תסביר לי מה אתה הבנת. אני הבנתי, אמרת כשהדומה אני בא ללקוח, יש לי רכב. ואני אומר, אני הולך כאילו למכור רכב למישהו. וכך אני יודע שהאדם הזה חשדן. זאת אומרת, אם אני אספר לו על החיסרון של אוטו, לדוגמה, הטסות כאילו ישנות או הצמיגים ישנים, זה לא בדיוק חיסרון שמעניין אותו. הוא אכפת לו אם יש שסי או שלדה. אז אני בא אומר לו, תקשיב, האוטו הזה, המנוע, הוא טיפה רועש. שזה חיסרון ש... שזה חיסרון שכן מפריע, כי זה חלק מהותי מהמכונית. אבל? אבל, הוא עדיין ייקח את האוטו. לא ייקח את האוטו. הוא ייקח את האוטו. בבדיקה. זה, אני עכשיו בונה פה אמינות. הוא אומר, אני, כי אם אני אבוא לי חיסרון שהוא לא מהותי בשבילו, תמיד, רק שנייה, זה נחש, בוא נספס, אני חבור רק שנייה, נגידו רק שנייה. עכשיו הוא כאילו עובר מזה, אומר רק שנייה, אבל זה, אני כן אקח למנוע, ואז הוא לא הולך כדי לבדוק, כי כבר יש פה בעיה שהוא נתפס. ולא רק זה, ולא רק זה, לא עלה לא הולך לבדוק, יכול להיות שהוא יבדוק. כן, אבל הוא... רגע, אבל יש פה עוד דבר, כי ברגע שאתה מספר לו חיסרון שאתה יודע שמפריע לו, אתה בעצם מעביר לו מסר סמוי, אני לא מסתיר לך חיסרונות שאני חושב שהפריעו לך. כן, אני אמין. אם אתה מספר לו חיסרון שמפריע לו, אתה בעצם העברת לו מסר, תקשיב, אני לא מנסה לשקר אותך, מה אתה חושב שאני אספר לך על חיסרון ש... כן, אבל הורדת לו את התשוקה והדבר עצמו. זה כמו מרגלים. אתה עכשיו... אתה עכשיו משרת בתור טייס. תפסו אותך. עכשיו אתה צריך להעביר אינפורמציה, מענים אותך, צריך להעביר אינפורמציה. מה אומרים? אומרים, תיתן אינפורמציה שעדיין יכולה לגרום נזק, אבל לא את האינפורמציה שהוא כן רוצה לדעת. זאת אומרת, אפילו תמציא אינפורמציה, שאפילו תדפוק אותך איכשהו, אבל בשביל להסתיר את... כי אם אתה תיתן לו אינפורמציה שאומר את זה כבר ידעתי מראש, מה, אתה מנסה לעבוד עליי? אני יודע שאתה מסתיר פה משהו.
מה אתה עושה? תיתן לו אינפורמציה שידפוק אותך קצת, בשביל שלא תצטרך לתת אינפורמציה שידפוק אותך הרבה. תסביר לו את זה. זה הבנתי. אבל זה לא לגופו של רכב או של משהו אחר לדעתי. זה לגופו של זה שאתה רוצה למכור למישהו משהו. אתה רוצה להביא את הרעיון. אפילו אתה כאילו, אם זה כבש, אתה מספר לו סיפור. אבל אם זה בדם מתוחכם, אז אתה נותן לו לבלוע, תצא איזה משהו טעים כדי לדחוף לו את כל הפעם. עכשיו בוא ננסה לחשוב, איפה המוח של כל בן אדם עושה לך את המניפולציה הזאת? איפה כל בן אדם בעולם מרמה את עצמו במניפולציה הזאת? למה אני שואל את השאלה הזאת? כי אין שום אפשרות בעולם שיש שקר אחד בעולם שבן אדם לא משקר את עצמו או יותר גרוע. זאת אומרת, אם לא תמצא שאתה משקר את עצמך בזה, חייב להיות שאתה משקר את עצמך משהו יותר גרוע. אין אפשרות שאתה לא משקר את עצמך. אתה מדבר עכשיו על הקולה? לא, באופן כללי, איפה בני אדם מרמים את עצמם בשקר כזה? אני לא אוהב אותה, פשוט משעמם כשאתם חושבים שדרך הרצונות הם ירגישו טוב. כן, אבל מה השכל שבדבר? הוא אמר לי את האמת. השכל שבדבר, שנייה, השכל שבדבר, תראו, החיסרון האמיתי זה שיש לך רצון. זה החיסרון האמיתי, אתה קיים, יש לך רצון, זה השורש הבעיה, ואין בלתה דרך אגב. כאילו זאת הבעיה ואין שום בעיה נוספת. אם אתה משתחרר מהרצון, נפתרו כל הבעיות, כי אתה לא צריך לפתור עוד בעיות. ואם לא תשחרר מהרצון, גם אתה נתקעת עם הבעיות, וזה לא משנה איך צועל בזה. עכשיו, אלא מה, ואז אומרים לך, לא, בוא, איך נסתיר ממנו את הדבר הזה? בוא נספר לו על בעיות אחרות. עכשיו, כל שאר הבעיות, מהיבט מסוים, הן בעיות נכונות. זה חסרונות אמיתיים, שזה כאילו הצד של החסרונות שמציגים לך, מהיבט אחר, הם חסרונות לא אמיתיים, לא באמת מציגים לך. אבל בכל מקרה, מערבבים אותך, הכל כדי שלא תראה את המניפולציה המרכזית של השכל. עכשיו אני אסביר לכם את זה יותר עמוק. השכל אומר לך, אין בעיה, מה שאתה רוצה תשאל. תשאל למה העולם קיים, האם העולם קיים, יש אלוהים, אין אלוהים, מי ברא, למה ברא, מי ברא, הכל תשאל, כל חופשי תשאל. חוץ משאלה אחת, מי אמר שיש הבדל בין שניהם? כי זה שורש המניפולציה. על כל השאלות הוא ייתן לך לשאול, כל זמן שאתה מתוך מסגרת השכל. כל זמן שאתה לא חורג מהכללים, שיש בין זה שני דברים שונים, מה שאתה רוצה תשאל. תשאל, אני לא מסתיר לך כלום. תשאל, תחקור, מה שאתה רוצה. אבל לשאול שאלה, את השאלה הרצינית אסור לך. כאילו זה הכל שקרים קטעים שלא להגיע לשקר האמיתי. סוג של. שלא תתייחס על המנגנון. נגיד לדוגמה, את, בואו ניקח אותך כדוגמה אישית. רעה מאוד, סתם. דוגמה, נגיד שאת אומרת לעצמך, איך אני גורמת לבחור הוא לאהוב אותי, נניח. מה אני אעשה כדי לאהוב אותי? כל מיני קשקושים. אולי תשאלי את עצמך, מי אמר בכלל שאני רוצה שהוא יאהב אותי? לא, את השאלה הזאת לא שואלים, את השאלות החשובות לא שואלים. למה לא? מה זה קשור לישו? ובוא נניח שהיא תשאל את עצמה. מה אני שואל? מה זה קשור לישו? ובוא נניח שהיא תשאל את עצמה, אבל מי אמר בכלל שאני רוצה שהוא יאהב אותי? אבל מה היא לא שאלה את עצמה? רגע, אולי בכלל אין הבדל בין לאהוב ללסנוע? אולי בכלל כל הקשקוש הזה של אני רוצה שהוא יאהב אותי? או אני לא רוצה שהוא אהב אותי, אולי בכלל אין הבדל בין רוצה שהוא אהב אותי ולא רוצה שהוא אהב אותי, אולי זה בכלל לא משנה אם הוא אהב אותי או לא. כי גם אם המוח שלה ייתן לה לשאול את עצמה, רגע, אולי אני בכלל לא רוצה שהוא אהב אותי, אבל עדיין הוא משחק בתוך האש ואינו, כי זה או שאת רוצה שהוא אהב אותך, או שאת לא רוצה שהוא אהב אותך. הוא עדיין מפריד לך, אבל לא נלך, רגע, אולי בכלל אין דבר כזה שהוא אהב אותי, אולי בכלל אין הבדל בין אהבה לשנאה. אולי בכלל אני רוצה שהוא אהב אותי ואני רוצה שהוא ישנא אותי, זה אותו דבר. לא, עזוב, זה לא הגיוני, מה, אתה שואל שאלות, זה לא הגיוני לשאול שאלה כזאת. וזאת השאלה שאתה צריך לשאול. בדיוק את השאלה שנראית לך הכי לא הגיונית, היא השאלה הנכונה. מה זה שאלה? אני לא מגיד לדעת עכשיו. כאילו, השכל מתאר אותך בשביל שלו. היא עכשיו אותי, לפי השאלות האלה שאתה אומר, הבחורה הזאת ואני, בחר לא לזוז מהחיים שלנו מהבית, אין לנו בשום מה. כל מה שאני רואה את עצמי לפני שנתיים? מה? פאבא, לא הבנתי, יש, אתה רוצה לדעת מה אתה תחשוב עוד שנתיים, תסתכל עליו. תגיד לי, איפה אתה שמעת אותי אומר לא לצאת מהבית? לא, אני אגיד לך. זה שלב של השיחה. זה אותו דבר כמו להתחיל עם הבחור. למה אני צריך לצאת מהבית? בשביל מה אני צריך לצאת מהבית? למה אני צריך לצאת מהבית? תשובה. לא, השאלות האלה לא נכונות. זה בדיוק השאלות שאתה לא צריך לשאול. אז מה אני כן צריך לשאול? את האמת? את האמת? את האמת? אתה לא צריך לשאול כלום. לא, לא, לא. אם הייתי מבין את זה, הייתי עושה את זה, אני אומר לך את האמת. אולי לא צריך להבין כלום בכלל. זה גם נכון, אין כדור כזה. הנה, שימו לב דוגמה, שימו לב. הוא נגיד אומר, רגע, אני מבין ככה או מבין ככה, מבין ככה? אולי אתה לא צריך להבין כלום בכלל. אולי המילה להבין... דווקא זה נראה לי הכי הגיוני. הנה, עוד פעם, זה הגיוני או לא הגיוני? לא,
אומר, אה, הבנתי שלא צריך להבין כלום. בוא נחזור למה שדיברת עליה, זה יותר היה נוח. כאילו, למה היא צריכה לשאול את עצמך? אני מנסה לומר, אני מה שניסיתי... אולי זה בא מחוסר ביטחון. אני מה שניסיתי להעביר מסר, זה שהמוח של הבן אדם מתעתע בו, ולפעמים את מה שהוא צריך למצוא. יש פרק בספר, להיות אלוהים, שקוראים לו, איך קוראים לו, מי יודע איך קוראים לפרק, שקשור למה שדיברנו פה? נונה א', סתם אחד א'. בספר להיות אלוהים. אה, בספר להיות אלוהים? אתה שומע. יש פרק בספר להיות אלוהים. נו, תגיד אותו כבר. תעתוע המוח. לא. מה, אף אחד פה לא קרא את הספר להיות אלוהים, את כמות הפעמים שאני קראתי את הספר ליקוטי מוהר"ן?